קריאה לשבת, פרשת קדושים, פלסטר גם לנשמה. אנחנו נמצאים בעיצומם של ימי זיכרון. ימי זיכרון על אויבים שעלו בהמוניהם להילחם בנו. אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני אלינו נזכיר. ואנחנו בסך הכל 0.2% מאוכלוסיית העולם, שנבחרו על ידי הקדוש ברוך הוא להיות לו לעם. אלה ימים של התייחדות של כל העם עם הנופלים, הנספים, הנרצחים ומשפחותיהם. כולנו משפחה אחת עכשיו, מאוחדים ביגון. משפחה עצובה שכואבת את אלה שהיו ואינם עוד. אנחנו עם שמחפש נחמה. אבל לא רק, אלה גם ימים של שמחה ושל תקומה, של חזרה לארץ אבותינו לאחר 2000 שנות גלות, ועל בנייתה של מדינה מפוארת. ולא סתם מדליקים את המשואות לתפארת מדינת ישראל. מצופר במדרש אמוני לפסוק מתהילים, יענך אדוני ביום צרה, על אבא ובן שהולכים מהעיירה שלהם וצועדים ימים רבים בדרך ומחפשים את העיר הגדולה. והבן מתעייף מההליכה הארוכה הזו ונמאס לו ואין לו כבר כוח והוא שואל, are we there yet? אוף, מתי מגיעים כבר? נו, איפה העיר הזאת כבר? ואומר המדרש, משל למה הדבר דומה? לאב ובן שהיו מהלכים בדרך, נתייגע הבן אמר לאביו, אבא, איכן היא המדינה? ועונה לו אבא ומסביר לו שיש סימן לכך שממש תכף אותו מגיעים ליעד. אפשר לדעת שמתקרבים לעיר הגדולה כשמגיעים לבית קברות. וממשיך המדרש אמר לו, בני, סימן זה יהה בידיך. אם ראית בית הקברות לפניך, הרי המדינה קרובה לך. זה הסימן שנותן לנו הקדוש ברוך הוא. הוא מסכם המדרש, ככה הנביא אומר לישראל, אם ראית הצרות שיחסו אתכם, יד אתם נגלים שנאמר, יענך אדוני ביום צרה. הגאולה היא היעד, ובית הקברות אלה הם הצרות והקשיים והיסורים שאנחנו צריכים לעבור בדרך אליה. כמו שכתוב בתהילים, יענך אדוני, כלומר, הקדוש ברוך הוא ייתן לנו את המענה, את הגאולה, ביום צרה, ביום שהצרות והקשיים יקדישו את השאה. על פי הרב עובדיה יוסף, תחילת הגאולה היא חזרתנו לארץ ישראל, והרבה הרבה ימי צער יש לנו, כי בדרך אליה יש בית קברות ענקי, של 2000 שנות גלות ורדיפות ופוגרומים ופרעות ושואה. והשם חוזר ומזכיר לנו בימי הזיכרון האלה, יענך אדוני ביום צרה, עוד מעט תוקדש שעת העינויים, עוד מעט משיח בן דוד בא. גם אנחנו לפני המדינה, לפני יום העצמאות, עוברים בבית הקברות. אנחנו אף פעם לא שוכחים שלפני שמחת העצמאות היו זעקות של נשרפים, ואנחנו אף פעם לא שוכחים את אלה שנופלים כדי לשמור עליה. על העצמאות, על המדינה. גם אנחנו לפני התקומה עוברים בשואה, במלחמות, בפיגועים, בהרוגים, בחללים, שמשאירים בנו חלל כל כך עצום. יום הכרזת עצמאותה של מדינת ישראל התרחש בה' באייר תש"ח, 1948 למניינם, שהיא גם השנה העברית שבה נולד אברהם אבינו. לא יודעת, אין מקריות, זה הכל ככה, השם רקם. אייר, ראשי תיבות, אני, השם, רופאיך. כן, זה הכל ממנו, אני השם. בעולם שלי יש גם גזרות לא עלינו, אבל אני גם הרופא שלך. אני גם זה שמרפא אותך. אני השם, גוזר ומקיים. גם גוזר וגם מקיים. ממני מגיע גם הטוב וגם הרע. שבטך ומשענתך הם הינחמוני. השבט הוא המקל שאיתו מרביצים, והמשענת הוא המקל שעליו נשענים. שניהם מקלות, שניהם מגיעים מאותו עץ. באותו האופן המכה והנחמה מגיעים שניהם מאותו מקור. הקדוש ברוך הוא. כן, יש בדרך לגאולה הרבה צער, ושניהם מגיעים מאותו מקום. המקום, השם, שולח גם את התרופה, את הרפואה. אייר, אני השם רופאיך, כי עכשיו זה הזמן שבו הקדוש ברוך הוא מוריד עלינו את כל הרפואות שלו, ואומר לנו, תתרפאו, תתרפאו, כי זה זמן התפארת. כי עכשיו אנחנו בזמן ספירת העומר, בשבוע התפארת, ואומר, הישמח ישראל, רבי ירחמיאל ישראל, יצחק דנציגר, תפארת, אותיות, תתרפא. כי אנחנו זוכרים במילים, ובאמצעות המילים שאנחנו אומרים, ובאמצעות ההספדים שאנחנו נושאים, אנחנו מהללים ומפארים ומקדישים ומקדשים את זכרם של אהובנו. ועל הדרך אנחנו קצת קצת מרפאים את הנשמה הכואבת כל כך שלנו. כי אחרי מות, קדושים, אמור. אלה שלושת הפרשות שאנחנו קוראים ברצף בימים האלה. אחרי מות, קדושים, אמור. כי אחרי מותם של הקדושים האלה אנחנו אומרים ומספרים על תפארתם.
אנחנו מפארים את זכרם, אנחנו מהללים את גבורתם, את אומץ הלב שלהם, את טוב ליבם, אנחנו מפארים את זה שמתו על קידוש השם, אנחנו מפארים את קדושתם כי הם קדושים. קדושים תהיו כי קדוש אני, השם אלוקיכם. ככה מכריז הקדוש ברוך הוא בפרשת השבוע שלנו, ומזכיר לנו לזכור מי אנחנו, מאיפה באנו ולאן אנחנו הולכים, ולא רק בימי זיכרון. כי בסוף ההבטחה תמומש. ולתתך עליון על כל הגויים אשר עשה לתהילה ולשם ולתפארת, ולהיותך עם קדוש להשם אלוקיך כאשר דיבר. ככה כתוב בספר דברים. כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך, ובך בחר השם להיות לו לעם סגולה מכל העמים אשר על פני האדמה. כי כשאנחנו זוכרים ומדברים ומספרים ואומרים ומפארים את קדושתם, אנחנו על הדרך גם קצת מרפאים לנו את הלב ומביאים טיפה למזור גם לנשמה. כל האמירות המפארות את הקודשים שלנו, זה קצת כמו פלסטר לנשמה. שיהיה עצמאות 71 שמח ושבת שלום ומבורך. באהבה, סמדר. למעוניינים אפשר ללכת לדפים המודפסים, למקורות. דבר התורה מוקדש לרפואה שלמה בגוף ובנפש של אמיליה בת אסתר, ולזכות גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בת שרה, שיזכו לזרע של קיימא. שבת שלום ומבורך.